והפאנל הראשון שבחרנו באמת להתחיל איתו, זה באמת הפאנל שעסק בסטארט-אפ ויזמות. את הפאנל הזה אני מזמינה להנחות את שותפי היקר לדרך, עופר עובד, ממקימי תעשיית הדיגיטל בישראל. אבל לא מה שנקרא אחד כאלה שהוא נשייך לעבר, הוא אמנם הקים את מקיין דיגיטל שהיא משרד הפרסום הגדול בארץ ומשרד הדיגיטל ששייך אליו, אבל מאז, כפי שאתם יודעים, עופר הוא עמוק מאוד בתוך התעשייה, היום הוא המנכ״ל של יוטיוב מדיה, הוא מתעסק הרבה מאוד בדברים והוא ממש איתנו לאורך כל הדרך, אנחנו מאוד שמחים על כך. ועכשיו אני רוצה להזמין גם באמת את הבוגרים שלנו. אז ראשון אני רוצה להזמין את רון לוינסון. ויחד איתו, תכף אני אגיד אל כל אחד משהו בנפרד, את מיכאל פיינגרוט. ואת צביקה גליקמן. וגם כמובן את הילה. הילה, נתחיל איתה, היא בוגרת שלנו, של התואר השני. היא נמצאת כאן מכיוון שהיא מנהלת את השיווק של הסטארט-אפ מיטי, שהיא תספר על כך יותר מאוחר. אבל שלושת הבוגרים האלה, אני פשוט, אתם רואים, אני ממש מעלה כאן זיכרונות, אבל אני זוכרת אותם הימים הראשונים, אז ראיינתי כל סטודנט וסטודנט, וכאשר ראיינתי אותם, אני זוכרת שמיד קלטתי ואמרתי לעצמי, וואו, כאלה סטודנטים אני רוצה, וכאלה בוגרים אני רוצה. ובאמת אפשר היה לראות מההתחלה שהם בלטו כל הזמן ברצון שלהם, ביכולת שלהם, ברצון שלהם ללמוד. באמת, אתם זוכרים, עשיתי לכם את נאום הדלתות המסתובבות לסטודנטים משנה א', תמיד תהיו בצד הזה, בצד הזה של אלה שרוצים כל הזמן ללמוד, ולא רק שיאכילו אותם בכפית, זה מה שבאמת יפיין אותם. עכשיו, רון היה פה סטודנט מצטיין, ולא בכדי, הוא בישל לעצמו את הסטארט-אפ שהוא חשב עליו כנראה במהלך התואר, ויתר את מיכאל, שגם הוא היה בוגר מצטיין שלנו, וביחד הם הקימו את הסטארט-אפ יאגו, סטארט-אפ מאוד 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 מעניין, שתכף הם יספרו לנו עליו. רון, אתם תפגשו אותו, כי ביחד איתי ועם עופר, אנחנו מעבירים לכם סדנת פיתוח סטארט-אפ בשנה ג', מיכאל גם הוא כבר מרצה פה בכל מיני פורומים, וצביקה בכלל משולב פה גם, הוא מנהל ראש מרכז היזמות שלנו בקריה האקדמית, ובאמת שלושתם דרך אגב כבר סיימו תואר שני, מיכאל וצביקה אצלנו, ורון פנה למסלול המחקרי להפיק אחר באוניברסיטת תל אביב, אבל הם כולם איתנו בקריה האקדמית אונו, וכמובן גם מילה, אז אני מעבירה את הבמה לעופר. מאוד נעים לראות פה פרצופים מוכרים, אנחנו בטח ניפגש פה במהלך השנה הבאה לדעתי, או השנה הבאה. ב-1998 הקימו ארבעה חברה שנקראת מירביליס, אני לא יודע אם אתם זוכרים, שהקימו את פיתחו את תוכנת המסרים המיידיים הראשונה בעולם, ICQ, מה שנקרא השם יקום דמה, כבר לא איתנו, אבל זה היה אקספרימנט מאוד ידוע ופופולרי, בין השאר, בגלל העובדה שבערך שנתיים אחרי שהם הקימו את החברה, הם מכרו את ICQ ל-AOL ב-420 מיליון דולר, שזה לדעתי היה האקזיט הגדול הראשון. ומעבר לזה שהם שינו את חייהם, הם גם שינו לדעתי את התפיסה של המונח הצלחה וחלומות, והמונח אקזיט הפך להיות חלק אינטגרלי מחייהם של הרבה מאוד אנשים צעירים בדרך כלל. ומאז התעשייה הזאת באמת התפתחה, גדלה, השתנתה בצורה שלפחות אותי מאוד מרתקת. נכון לשנים האחרונות, יש בישראל בין 700 ל-1,000 סטארט-אפים חדשים כל שנה, והרבה. אנחנו בדרך כלל כמובן שומעים על ההצלחות ופחות על הכישלונות, אבל זה קורה. ובין השאר, כשמסתכלים על העולם הדיגיטלי, הדבר הזה שנקרא אינטרנט, הוא באמת שינה הרבה מאוד תעשיות, ואנחנו מדברים על זה במפגשים שלנו, גם במבוא לשיווק וגם אחרי זה קורסים אחרים, אבל אני חושב שהוא שינה דבר אחד מאוד משמעותי ויסודי בחיינו, וזה הוא שינה את המונח personal evolution, זאת אומרת התפתחות אישית, ולמעשה הדבר הכי מהותי הוא שהוא מאפשר לנו לחלום.
כי היום להקים עסק בעידן הדיגיטלי, זה אפשרי, אם יש לך רעיון טוב, ויש לך שותפים טובים, ואתה מבין את השוק, ואת המתחרים, לא צריך להיות עמוק בטכנולוגיה מדי, ומעבר לזה הרבה נחישות, הרבה מאוד נחישות, אז זה אפשרי. ולכן, היום אנחנו, כשמסתכלים על אנשים צעירים שחולמים, זה מרתק לראות איך חלק מהם לוקחים את החלום והופכים אותו למשהו אמיתי, לא שזה קל, אבל זה אפשרי. אנחנו במסגרת של הלימודים שלנו, מתחילים ממבוא לשיווק, ואחרי זה עוברים ללמוד קצת סושיאל מרקטינג, ומובייל מרקטינג, כל הדברים האלה, ובשנה שלישית אנחנו עושים סדנה שבאמת סטודנטים לוקחים רעיון והופכים אותו, יכולים להפוך אותו למציאות. וחלק מהסטודנטים שלנו באמת עושים את כל התהליך כולו ובצורה מאוד אינטגרטיבית וחכמה, לוקחים רעיון ויוצאים איתו לעולם. והיום יש לנו הזדמנות לשמוע דוגמאות לסטודנטים שאנחנו הכרנו פה, ומאז התפתחו וצמחו, ואני שמח בהקשר הזה להזמין את רון לספר על הסטארט-אפ המתפתח שלו ושל מיכאל. בבקשה. שלום, שלום. אז ככה, כמו שאמרו, אנחנו באמת התחלנו עוד בשנת 2014 בערך, שהיינו פה סטודנטים. אוקיי. בשנת 2014 לגלגל את הרעיון שלנו המקורי, שעסק סביב פתרון בעיית השיווק הדיגיטלי באינטרנט. רצינו לשפר את גם את הצורה שבה מוגשות פרסומות באינטרנט, שתהיה פחות פולשנית ויותר מתאימה לפלואו של הגולש, הרבה יותר טבעית. וגם לעשות את זה באמצעות משאב שעד היום היה מצוי באינטרנט, אבל לא נעשה בו שימוש מספיק, ואני מדבר על תמונות. עם הזמן החברה התפתחה, גייסנו כסף, ועשינו מה שנקרא פיינטיונינג, עשינו פיבוט לרעיון, מה שכל סטארט-אפ צריך לעשות, אם הוא רוצה לשמור על עצמו בחיים ולדעת להסתדר במציאות המטורפת של הסטארט-אפים. ולפני 8 חודשים אנחנו כבר עובדים על הרעיון החדש, שיותר מתעסק בעולם של צ'אטבוטים, שזה ממשקים אוטומטיים בתוך אפליקציות מסרים, שעוזרים למעשה לעסקים לתקשר בצורה אוטומטית בתוך אפליקציות צ'אט כמו וואטסאפ, פייסבוק מסנג'ר ודברים כאלה, שעד היום לא הייתה לעסקים, היה ניתוק למעשה בין המשתמשים ובין העסקים בעולמות של אפליקציות צ'אט, ובזכות צ'אטבוטים אוטומטיים אפשר היום, אפשר לאפשר לעסקים לדבר בצורה, בסקייל גדול עם עסקים, עם משתמשים בצורה אוטומטית. מה שאנחנו עושים מאפשר לכל עסק לבנות בוט כזה לעסק שלו, בלי צורך בתכנות. אני עושה את ההקבלה רגע, כמו שבוויקס אפשר לבנות אתר בלי לדעת לתכנת, אנחנו עושים בוטים שאפשר לבנות בלי לדעת לתכנת, בממשק שהוא מאוד מאוד פשוט. זה מה שאנחנו עושים ביאגו. נדבר על הדברים האלה יותר גם בהמשך ובסדנה, אבל זה ככה לתת לכם בגדול מה אנחנו עושים. מיכאל, אתה סמנכ"ל השיווק, אחד המייסדים וסמנכ"ל השיווק של יאגו. והשאלה תמיד היא נשאלת, איך, אחרי שיש מוצר, איך לוקחים את הדבר הזה ובפרק זמן סביר, לפני שנגמר הכסף, מצליחים להראות איזושהי הצלחה או התקדמות או משהו שיכול להרשים את המשקיעים הבאים ובכלל את השוק. שלום לכולם. קודם כל אני אגיד, זה לא אחרי שיש מוצר, כי בסטארט-אפ המוצר מתפתח כל הזמן, והרבה מתחילים בכלל את הפעילויות שיווק והגישוש לפני שהמוצר קיים בכלל. זה דבר ראשון, ואני אחלק את התשובה עצמה לכמה סעיפים. הסעיף הראשון הוא שבכלל כשמגיעים לעולם של שיווק של סטארט-אפים, בטח בתחומים שהם יחסית חדשים,
וחדשניים, והצרכנים לא תמיד עוד מכירים אותם, אז בכלל נכנסים לעולמות של לנסות לחנך את השוק. וזה הרבה פעמים אתגרים שפחות רואים במוצרי צריכה, או במוצרים שהם קצת יותר נפוצים, או שהם כבר חלק מהחיים שלנו. זה ככה בגדול. הדבר השני, בכלל, שקשור לעולם של שיווק של סטארט-אפים, היה טור לפני כמה שבועות של מנכ״ל פפסי העולמית, באתר דיג'י-דיי, ובמסגרת הטור הזה הוא אמר שעולם השיווק היום הפך להיות סוג של ג'ונגל ממשי, ג'ונגל דיגיטלי ממשי. וזה משהו שבתור סטארט-אפ אתה חווה את זה אפילו יותר מארגונים אחרים. נכון שאצלנו זה בא יותר טבעי כי אנחנו חברה טכנולוגית במהות שלה, אבל עדיין אנחנו מוצאים את עצמנו, משתמשים בהמון ערוצים דיגיטליים, אנחנו משלבים דברים שקשורים להבנה של צרכן עם דאטה שהיא גולמית לחלוטין, זאת אומרת ממש דאטה יבשה שווה נתונים ומספרים, ומנסים לשלב את הדברים האלה. אבל, וזה אבל הכי גדול בקשר בכלל לשיווק הזה של עולם טכנולוגיה וסטארט-אפים, בסופו של דבר, הטכנולוגיה וכל הדברים שאנחנו משתמשים בהם הם כלי, ובסופו של דבר צריך למכור לבן אדם שהוא צרכן. בעולמות שאנחנו מתמחים בהם, שזה עולמות של מלונות, עדיין צריך לזהות מי הגייטקיפרס הרבה פעמים, ודרך מי צריך להגיע לבן אדם שמקבל את ההחלטות, והרבה פעמים אנחנו משתמשים בסופו של דבר, בשורה התחתונה, מה שסוגר הרבה פעמים את העסקה זה פגישה שהיא אנושית, זאת אומרת פגישה פיזית, שיחת טלפון, ואנחנו נעזרים בעצם בהמון המון אמצעים טכנולוגיים בשביל לגבות את זה ובשביל להביא למקומות האלה. רון, איך נולד רעיון כזה? זאת אומרת, מה הטריגר שמביא אותך לשים על נייר פעם ראשונה רעיון שהוא, דרך אגב, בתחום שלאו דווקא הכרת לפני כן, או של מלונאות? זה צורך שאתה מזהה בשוק, זה חוויה שעברת, זה דברים שאתה שומע. איך נולד הרעיון הזה? אז קודם כל אני חושב שרעיון צריך לבוא השורש שלו צריך לבוא להגיע מבעיה שצריכה פתרון. אם אין צורך אמיתי ומהותי שהסטארט-אפ עונה עליו, אז זכות הקיום שלו תהיה מוטלת בספק. וכשמזהים את אותו צורך, אני חושב שחשוב לשים את האצבע, להשתמש בשוואה הנפוצה, אם זה, אם הפתרון שלך הוא ויטמין או שהוא פיין קילר. ועד כמה שזה שחוק, אני חושב שזה מאוד מאוד נכון בהקשר הזה. הפתרון שלך הוא נחמד והוא עוזר, או שהוא מחסל את הכאב. זאת אומרת, הוא ויטמין שיכול לעשות משהו ככה יותר, אבל הוא לא חובה. או שהוא עכשיו ניתוח לב שמציל את הבן אדם. ואני חושב שברגע שמזהים את הבעיה הזאת, שהיא אקוטית מספיק, סביב זה אפשר, יש עוד תנאים כמובן, השוק מספיק גדול וראוי לפתרון לבעיה הזאת, ועוד דברים מסביב, אבל שורש המוצר חייב להיות פתרון לבעיה. כשחושבים על המילה המרכזית, שבעצם מובילה חלק גדול מאנשים צעירים, לפחות בשנים האחרונות, יש מילה שחוזרת אליה כל הזמן, נקראת יזמות, שזה מילה עמוקה ורחבה ולא תמיד יודעים איך לתקוף אותה. צביקה, אתה מנהל פה מרכז יזמות בקריה. איך זה עובד? מה אפשר לקבל מזה ולאן זה יכול לקחת את הפעילות שלך? אהלן, בוקר טוב. אז באמת כמו שאופר אמר, אני חושב שיזמות נתפס בשנים האחרונות כמשהו טכנולוגי, וצריך להזכיר לאנשים שיזמות היא לא רק טכנולוגית. יושבת לכם פה מיכל, שמראה לכם מה זה יזמות, והקימה בית ספר לפרסום ותקשורת שיווקית. יזמות לא חייבת להיות אפליקציה, אתם לא חייבים להיות טכנולוגים, ובאמת הקמנו את המרכז ליזמות בשביל זה. אפרופו יוזמה, אז הקמתי את המרכז בתור סטודנט שנה א', סמסטר ראשון, פניתי למיכל, בדיוק חזרתי מתקופה בארצות הברית ובסין, אמרתי לה, למה אין פה פעילות של יזמות? אני חושב ששבועיים אחר כך חתמתי על הסכם העסקה בקריה האקדמית אונו, אז ככה, המקום הזה נולד מיזמות, המייסד שלו הוא יזם בנשמה, ואנחנו פתוחים, בגדול המרכז כרגע עובר כמה שינויים, זאת אומרת, אנחנו קצת צומחים ומכניסים עוד אנשי צוות, אבל קודם כל פתוחים לכל סטודנט שיש לו רעיון, לעשות ריאליטי צ'ק. אני חושב שהבעיה העיקרית פה זה שאנשים לא מבדילים בין רעיונאים ליזמים, אז אם יש לכם רעיון ואתם לא בטוחים מאיפה להתחיל,
אז יש לכם כתובת, אני יכול להגיד לכם שפונים אלינו מעל 400 סטודנטים כל שנה עם רעיון. בהמשך הדרך אנחנו כמובן, אם עוברים את הריאליטי צ'ק, אנחנו מלווים אותם באופן אישי, עד לרמה של השקעה כספית. המכללה השקיעה כבר מאות אלפי שקלים ברעיונות של סטודנטים ובוגרים. אנחנו בימים אלה עובדים על, אנחנו עובדים על כתבת יח"צ של אפליקציה שאמורה למנוע או להוריד משמעותית את תאונות הדרכים במדינת ישראל, שזה פרויקט ללא מטרות רווח של סטודנט שלנו. הוא לא טכנולוג, אנחנו הבאנו את הטכנולוגיה, שמנו את הכסף והפכנו רעיון באמת למוצר שקיים ועובד. וזהו, אז אני חושב שבאמת, כמו שאופר אמר, המילה יזמות היא מאוד מאוד רחבה, וחשוב שתזכרו שזה לא חייבת להיות האפליקציה הבאה, זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להתחיל מלבנות אתר אינטרנט לכיתה שלכם ולרוץ משם, פשוט תתחילו מלעשות, לא רק לדבר. הילה, את התפתחת מתוך הלימודים לתפקיד של ניהול שיווק, גם בחברת סטארט-אפ. תוכלי לספר לנו קצת על הדרך שעשית, מפה ועד שם, ואיך את מיישמת דברים שליקטת בדרך כדי לעשות את התפקיד טוב יותר, ותספרי לנו קצת על החברה, אולי בשתי מילים, כי לא הספקנו. שלום לכולם. אני עובדת בחברת מיטי. בעצם פיתחנו איזושהי פלטפורמה שמיועדת לכנסים ואירועים, שהמטרה שלה היא ליצור איזושהי רשת חברתית סגורה בתוך כל כנס, לאפשר נטוורקינג בין כל המשתתפים, לאפשר את כל, לשים שם את כל המידע על האירוע, הכל באמצעות הטלפון הנייד, ובעצם לחסוך הדפסה של חומרים, הדפסה של לוחות זמנים, ולאפשר לכולם בעצם להיות מאוד נגישים לכל המידע דרך הטלפון. כמובן שכשיש נטוורקינג, אז לפעמים זה חוסך את האי-נעימות הזאת שאנחנו הולכים לכנס ואנחנו רוצים להכיר אנשים, ובסוף אנחנו תמיד מדברים עם אותם אנשים שהכרנו לפני כן, שזה קצת מאבד מהמשמעות בעצם שבגללה הגענו. וכמובן שגם אנחנו מוסיפים הרצאות אינטראקטיביות, שזה גם איזשהו ערך שהלקוח שלנו, המארגן של הכנס בעצם מקבל, שמאפשר לקהל בעצם לשאול שאלות בזמן ההרצאה, וגם מאפשר למרצה לשאול שאלות את הקהל, פשוט לשדרג את ההרצאות. ובעצם יש פה תחושה באמת שהערך שמקבל גם המשתתף וגם המארגן מאוד גדל בזמן הכנסים האלה. ומה אני למדתי במהלך הלימודי, כן, בעצם התחלתי את התפקיד כשהייתי סטודנטית פה לתואר שני, והאמת שמאוד נעזרתי בהרבה אנשים שליוו אותי פה במרצים שהתייעצתי איתם, ובקורס של היזמות שמאוד תרם, והרבה טיפים כאלה קטנים של איך, מה כדאי, לאיזה גישה שיווקית אסטרטגית כדאי לפנות, ומה באמת הערך, כמה הערך, כמו שרון אמר, לא סתם לפתור איזשהו צורך קטן, אלא ממש לענות פה על איזושהי בעיה עמוקה ולפתור אותה, וזה קשה, זה לא פשוט, גם באמת לחנך את השוק, שלא ממש יודעים במה מדובר, ולפנות אליהם בצורה שהם יבינו וירצו בסופו של דבר לרכוש ולשלם על זה כסף, להרגיש שזה שווה להם. אני אשמח ככה לסיום, אם כל אחד מכם יוכל לתת טיפ אחד קטן לסטודנט שיש לו רעיון, ויש לו מספיק נחישות כדי לצאת לדרך. וכמו שאנחנו כולנו יודעים, יש הרבה מאוד מהמורות בדרך. אז טיפ אחד קטן, רק איך לדלג על המהמורות הדרמטיות יותר. אני חושב שהכי חשוב להתחיל, פשוט לעשות, לזוז, לא לעמוד במקום, לא לחשוב מה אם, לא לחקור יותר מדי, לעשות. גם אם התוצאה לא טובה, אז למדת מה לא לעשות. נמשיך למבחן הבא ולא לשבת במקום. טוב, בנוסף למה שרון אמר, שגם אני מאוד מאמין
לקפוץ למים ופשוט להתחיל לעשות. מעבר לזה, תשתדלו או תנסו לפחות לעטוף את עצמכם באנשים שמרימים את הרמה שלכם, שמנסים למשוך אתכם למעלה, שמוצאים ממכם דברים שאולי חשבתם שאתם לא יכולים. זה אנשים שאתם צריכים מסביבכם לאורך כל הדרך כדי שתצליחו בדברים האלה. תתקשרו אליי. לנסות ללמוד כמה שיותר דברים חדשים. במיוחד העולם הדיגיטלי מתפתח כל הזמן. דברים שלמדתי לפני כמה שנים כבר לא רלוונטיים היום, ומאוד מאוד חשוב לכל הזמן קורסים ולקרוא באינטרנט, יש הכל באינטרנט. וזהו, לא להתייאש. כן, העניין של לא להתייאש הוא בהחלט רלוונטי מאוד לסטארט-אפיסטים. אני לסיום רק אגיד את ה... אתן את הטיפ הקטן שלי, שהוא כללי, אבל הוא נכון. אני מלווה חברות סטארט-אפ ישראליות. אני חושב שהמחלה הקשה ביותר של רוב הסטארט-אפיסטים הישראלים זה שהם מנסים, רוצים למכור את החברה שלהם, הם לא רוצים למכור את המוצר שלהם. אני חושב שמי שבא מרקע ועומק יכול לעשות אינטגרציה של דברים שקשורים למה שנקרא go-to-market, יכול לבנות חברה אמיתית. שיש בה התפתחות ויש לה אופק ומוכרת מוצרים או שירותים ולא רק חלומות אקזיט. חלום אקזיט זה על הכיפק. אבל צריך לזכור שבסוף בסוף אלה שמגיעים לאקזיט זה אחוז קטנצ'יק. ובדרך יש הרבה מה לעשות כדי לבנות חברה. זה תמיד הטיפ שאני נותן לאנשים שמתעסקים עם על הציר שבין חלומות למימוש. צריך לזכור ש בסוף כדאי לבנות חברה בריאה, אולי זה יביא אותך גם לאקזיט, אבל צריך לעבור את זה. תודה לכם על ההקשבה, ותודה לחברי הפאנל, ושיהיה המשך יום מעולה.